הנה בשמיים, קיבלו מהם, הלל אומר, הם ומתמידו של אהרון, דין המפתים ברוך השם של הקלים, עולם בו יד, שגדוי אהרון בו, זמנת שמי, אוהב שלום ורודף שלום. שלום אין אבנים, הפשו שלום את דבים. שגדלן מוהים בו, עלה, צהוב נסים, צח נסים. גדלן כי ג'נג'ל בו, שדרה מדורים. גדלן כי ג'נג'ל בו, שגדלן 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 ‫בחר זה מי גדיבה? ‫-או. ‫תראו מי, כי בויד, ‫תו אפשו שלום דבי בויד, ‫נקי שלום פשוט דבר. ‫תו אפשו דבר. ‫אוהב את הבריאות. ‫סיימא שבי, נשפר ואש, ‫שלום מנעזבי. ‫דיומש, אפשו שלום תודה. ‫סיימא שבי, מרדום מנעזבי. ‫תוקנם. ‫מרדום מנעזבי נגר, ‫אינו את דורי תורה דורו. ‫דורי תורה דורו. ‫הרפבים תרומקי, אחת דוגמאות ‫לאהבת הבריאות מספרים לנו חכמנו זר, ‫מדרש על משה רבינו עליו השלום. ‫הכי על גרמן המילה, ‫על משה רבינו עליו השלום, ‫שכי עומדו משה רבינו חלק המסר נעמד דם. ‫משה רבינו היה יוצא לראות ‫את שלום אחיו ולאחזות בסביבתם. ‫כמו מדברים כזה, ‫הלכתי מצרים בה. ‫מצרים בה משה, חוני קרום שנת חוני, ‫פעלו בה. ‫נגיע מרדום בנאמן, ‫החול מרדום את שבי. ‫נקרא ברומדן, ‫תדען כי תשכם מרדום ישראל בעזור. ‫עם סגמוני, עם שעת החורי, ‫עם בת שעת דרודה סגמון סודים, ‫עזור ותדען. ‫חיפש תפקיד שדרכו יוכל ‫לצא לאחדו אחדים, ‫מבלי שירגיש וכך פרעום. ‫מחוזקי יעקב, ‫כנגיע מנוע יורדן, ‫כנגיע, ‫נתמלם בכלל מנוע יורדן כולם. ‫כי פעלו בו אדם נפעמה. ‫יכול כי אוסטר עומדו בו יורדן כולם, ‫בו שם גמולם, בו בגג' ורם, ‫בו בן לא היה כולם שיש לו, ‫אמרו יקום תמינו, עזוב נפשן. ‫ולכן הציע לפרעה שהוא ישמש ‫כשר העבודה. ‫עומד על פי שפרעה ותגיד משה, ‫נקי ופרעה בו, ‫אגב תוכל גאהגר, ‫ואנה מיניסטר רבות הקלמות. ‫מה אמרו בו לג'מאל בן, ‫מיניסטר למשום, מנג'ר. ‫מה אם לא היה, ‫ביום כי תשכנו כבר סודים. ‫חי גופתא. ‫ועד שבו תקווה, ‫פרעה הסכים לכך, ‫ומשה יצא במסגרת תפקידו. ‫חי גופתא, הוא שם מנג'ר, ‫שודם מברום חוזי, ‫ופתאום כדי כמה שנים ‫תשכי כבר סודים. ‫הוא זול מפרעה, ‫והייתי נקרא שבותו של פרעה, ‫פרעה לבוטוי. ‫כאשר עם משה לסבלם של ישראל ‫היה בוכה ואומר, ‫משה ברומדן דידן כי תשכי עם ישראל בעזוב, ‫או נדומו שתוכיחי בעזוב, ‫גילון של משה, גילון של דנגרים. ‫חבל לי עליכם, מי ייתן מותי עליכם, ‫כוש כמעט, עבדו שמו מורמן. ‫שמו מכיר בעזוב לטון, ‫כוש כמעט, עבדו שמו מורם. ‫שאין לך מלאכה קשה ממלאכת עתיד, ‫והיה נותן כתפיו ומסע לכל אחד ואחד. ‫ידע כאילו תשכי עזוב עשתן, ‫עומדך המנובל, לא עמדו כי אמינו, ‫ויאמרתי חם לשבן. ‫אמרו בדרכי אמינו, עזוב נקשן מפתן. ‫כשהיה רואה מסוי גדול על אדם קטן, ‫ומסוי קטן על הגדול, ‫ומסוי איש על אישה, ‫ומסוי אישה לאיש, ‫ומסוי זקן על הבחור, ‫ומסוי בחור על הזקן, ‫מיד היה מסדר מסך. ‫משה רבינו ידע כי אם, ‫בורי קרון בבת שבע דודים, ‫בורי בת שבע בקרון דודים, ‫בורי זנה בשבע דודים, ‫בורי שוער בזן דודים. ‫המש שפה. ‫משה רבינו עומדה המינה, ‫המשה על השכנה הנגיטק. ‫למדתי, מסור זקן, ‫עודוי פיל, דודי חלתי קרון בו, ‫עודוי יושב דודים, חלתי מדר. ‫הוא המינה על השמקה. ‫כאשר ראה אותם סוחבים מסעות כבדים, ‫נפשו יצא אליהם מצעה, ‫מה עשה ניגש אל אחד מהם, ‫ועבר בתוקף כאילו הוא נוזף בו. ‫ככה סוחבים, תניח עד על המילה, ‫ואני אראה לך איך סוחבים. ‫שכי אינו גדל, שכי נכון זה, ‫מי עומדה כבשי עודם בקיע, ‫מי מעזבים באו, ‫מתקיד, אמנה, אמכם מקשן, ‫אמנה, אמכם ברדרה, נו. ‫בראש עומד אני שאין בראש תה. ‫הודע שמי גדק, ‫הקבוטו בו יור תגיד, ‫שכי ברדרה. ‫הגיד לסם דיאל, ‫אמנה הוא בראש עומד אורדק.
Понимаете смысл, да? Как будто учит, но делает сам. Как будто учит, но сам хами боря, но хлаш до урнагрим. Нидахам ото иуде и вло и из ламрод эт пи шашар. И Исраэль гарам шуни одам бе. Вхей наса Моше ал габо эт ото левина. Любой корба умден, Моше как будто я бы там вте, корая хлаш гарам грим. אחר כך ניגש משה ליהודי אחר וראה אותו מתקשט בבניין ונהגות חיתית עתית כראוי. עומדת דיגות עמוקת דקי וים עזוק שדה ענדו קרנם את עונה. גם אליו ניגש משה כמעיר לו על אותו ביוג ומותיות אמה, תלמיד אני לא קורא. ואמר לו, לא כן עושים, תן לי אני. הנה פרעת תוקר שדה, תן עבדויות ימה. לקח משה את איתי ועשה מלאכתו אשר אותו. עומדה, מי קורא? אמרו חולים משה את עומקר. כך הלך משה רבנו מיהודי ליהודי כדי לעזום להיפעל. בלי שירגישו כמוהו נושא בעול עמם. המחיר מגיע משה רבנו אשר עומדה הר ישראל ועומדה יורדם קרן. יגום שם בוון הקרנקי הוא ובכלל שגיעו בו יורדו שדה. פקזו את. וניפון יש תורם פמגע את הולכים בוון הקטים. מדרש מודקי אמר לך שברוך הוא, אתה הנחת עסקיך והלכת לראות בצהרון של ישראל ואמרת כי משה תוכני פרוי מונדה, כיפה שפות מונדה, מונדה תוכמינו המכורי ונהגת בהם מנהג אחים תוכנזי נשאות דקי תוצחי עוד מי לחגיל בדי שכי עקה בעקה לך מכורה, יאוקה בעקה מן המפתן אני, מן יחיד העליונים ואת התחתונים, ואדבר עמך. מנם, מי מונם מלוך בו לא פועים בה, מן תוכתי גם את זה, בורא עולם. ראית כמה אוהב השם את אותם בני אדם שנושאים בולי אכשרי, בעול. ידע כי חודמן שכה בעמי אוגרינקי בו היד עודם בו נחמדיגן נח בינה. ואיתם בורא עולם, משה, אבדקים, מן תויע בועד משה, כולם מטוב. רחמי, המילה מכורי, תום מתוני סרדורי, ג'מעת שווי. תושת הכושר, דוד המלך בה. תושת הכושר. אינו עמי שום צ'ופונות, אה? אינו עמי עד צ'ופוני בה. בוא לי ברובר, רחמי שום יורדה. או מיורדן, ברוי ברושדן, כי אמורה נגר דפותר, תושמון דפותר. תרום מנקי, יומכי, הוא מסופר על המקובל אלוקי, אבא בסלי, נחמד כל ראשון זה, כנסת ורלוחה. שנכנס אליו אדם ותנא בפניו את צערו שהיה זמן רב בחדרו ואחר כך יצא מחרב בומו במאות פונים. היה אותם מדרדורי חפשי בבסליבה. אמטרמול משנה. אבל דן מאוד בסביבו יצחק יקסם משנה. בת אמטרם עברו שוט מונק שלה. משרתו של הרב נכנס למסור לרב את עניינו של אבא אחריו. ראה את הרב גואה במחייה עצומה. הוא ברום דבוקים חלפה גילון סודית. שמוש מי חושקי עודים את דיגדר על החוזיר, חלפה גילון סודית. כשהמחי הרב וכנסה למשרת, אמר לו, לעתים כה, כואב, אני עד כואב הזולת. עד שאני אתפלל שתחזו את שדי ידיו. ויהיה כפרה למען ירפא יהודי. הרוב הבסל ידען כי הוא דרום בה. ונכנס גילון קטן כי ריבונו של העובדן. דעשוי מן הגיל מיילה שלכי המובה נחזיקו. אני עוד מי גילון קטן כבר. ונכנס גילון קטן כי ריבונו של עולם. מה המילה? בעזבינה המילה בארדשנה בטורם בה. רימי המלאי, מה בארצות נמד עולם בה? מה תפילה מכונם? שחתכו שתי ידיי דודה שמונה ברורי תום, כי עמי דודה שמונה ברורי שודה, כי עמי כפורו שווה, אמו, עמי חלוש שווה. אז כל כך. השתם. בי כי עודנו עקרון שכי ודנקי, המחי עודם בו יד פולי, שמועד בה בו יד, חודשם בו יד, ג'ון של חורבן כולה בו יד. אמי ישראל שיחס בשלום, רוגו זה תפתיתי בו, פצחן דקור, זה אין דקור, איתו ואין דקור. או,
რომი კი ვინ ისტაც შტაც ხოლმე კი აფშტი შალომი დავჩევაი რიმე დიგე ხორთუ რიმე დიგე ხორ იტბაზო ლამანა შენი და შეხეთრამ ხალბემ კი ოდამ იტბაზო ჩევაი მაილაშ მანა რონანა რონა მანა ბზიმი ჯოლონ კი ამო ჯონგამ ნაშვა აგაონ ები ხაიმ ბებრიზ בצער שהיה נוהג לעתים לטייל בבריסק וחשוב בלימודו והיה לבוש כיהודי פשוט ללא כובע ובגדי לבנים. אותו רוב דן הגאון הרבי חיים בבריסק ינדה מבונדן קודשה שלפי מת שתן קדמותו אדומה יפרס לדברים אמין גוש קרה מתורי חונג השנה און סנובה אופסדיאל פעם אחד כשהלך היה תחנה לרכבת, פגש בו אורח שירד מרכבת, ושאל לכתוב את הכנסייה שיהיה לו זמן מטלח. הציע לו הרב שילווה ויראה לו היכן בית. וכאז כל שקע של עובדן, כי יא עובדן אבו לי פרוד פרום בה, כי יודם בו ג'ורד יום גוף, אני חונה גוף, גג'ו בי, מה מכון כאן פרר, לא חור בה, וכי חלשו, ביא אותם מתברם. ביא מתברם. Он мог сказать, иди сюда направо, налево. Сам отвел. Сам отвел. Лахар кам, сиод амар ото и оди лараб, ки хамит ан шеви кава, каве, в хуму макеш и сайло, и мочи ме го, ами чемодран дам вас бин карце, чемодран. Дам вас бин карце, де. Дон ки, дама йор дам ку. Висан муздак дала бедо, ваз, ваз, мише бодо да, ин хоробе. הרב הסכים לצייד המזוודה במשך כל הדרך ארוכה, כתרף טנגרית. כשראה אורח כי האדם האלמוני, שנזדמן לו ומתקשה לסחוף, אב ומקשו מדי פעם שיעשה לו מעט ויחליף עמו את המצב לחמה הרגים. וישיב לו האיש, אין לי כוח, הגעתי עכשיו מהדרך, ולא יזיק לך לך אם תמשיך לסחוף. כך אמר לו האורח כמה פעמים. יתרם ונגרם אותיים, ימי עודם דידן כי ימי עודם שמודם ברושתה, אף מבקש בידי פעם שעשה לא מעט ויחליף עמו את מון וחמל הרגים. עומדיקי מגוי עם מגוי ביום מגוי הבורת עמו על השכונים עם עמרם בזבי, עמרם תוגיר. על ברור. לא, או. ברור. או. ‫כי נגיד מה קווינה בגלם. ‫-אישות תשלידה. ‫-אישות תשלידה. ‫מה הוא חד הדרה? ‫מה הוא חד הרע עומדה מה? ‫כך אמר להוריה כמה פעמים ‫עד שהגיע לרוחו הסמוך, ‫לכתוב את המיודה, ‫ואז יראה לו הרעב באמצעו ‫עד הבית שהוא מחפש, ‫הוא ביקש להיפרד ממנו לשלום. ‫עומדה בעמון, ‫הוא לציין עוד נומבה, ‫אנה פתן חוני המיודם, ‫אני בלתי... אני מכון יניק, סנדורן, תרמבה, ג'ויג טו קופי. אמר לו ריח, אם כבר עזרת לי עכשיו, אולי תלווה אותי ותיסע את החבילות עד לכתובת ממש. תואם קרמן אורדי, חייק אומרת, דרוני, הם מכון הדרור, בראשון דרור. אחריו אמר, עד כאן, תואם תרמבותן. יותר אינני יכול. האורח יוצא בו שעשה עמו טובה שלמה שהרי אין המצווה נקראת אלה על שם גמורה והמתחיל מצווה אומרים לו גמור תגיד תשחוד עמי מצווה שר קרדית אומרים גם מצווה יהיה תוכמה תקובה למחרת שאל אחריו סירב. לא מיוכלם גוף, ענה, עוד נאום כבר. לא מיוכלם גוף. למחרת שאל בא להסכנסה את האורח. אם ברצונו לבקר את הרב העיר, תת לו ברכה, שלום, כבוגן. אמרו אותו מקים מימו, חוני מכיוונדה, ולמילה חוני דאוף רונדה. דאוף תגיד במימו בה. חי גבים הפשו פשו אורו שעה ברנגות, ברכה גירה עם אורו שעה גור. אם אורו שעה גור, ברכה ברכה. ‫אין לנו כזה.
Peki o koşke ve yelkuş şineyen le bin arav akşegiye le beto şer arav haşkoye nav şer avreya antul dago rova çimos şora çimos şora yine kimana hayi şorto şin salti asit dilunse beso ura ayir madine oye kutu her borin kor falan koydam u horom işmaya hama miyadi biyad çaro bekeş mekhila עומדי פשע הרוב הוא מחילוק ומחפשו כותם מחילוק ומחפשן כי אין לך מה לצייר לא קרה כלום שאני אפשר נראה מה שאני אחד בשבטן ומחפשן כי שאלה אחד לי אל הרב לאחר שכבר ראה הרב שאיננו מכירו והסכים ללכת עימי ולצאת עד המזוודה הדרך מדוע את קצה שלא לצאת את הפסיעה האחרונה אנחנו היה סבול דרה בתרוגו Я сказал, да, чисел дори. Паро? Не, и не могу. Тугов, мен не ме дони. Туда ма йордам кари. Чуе пасетни амин брордам ме був, туг не дрог дем не. Се узнай потом. Чуе не кардем кора. Мен був. Ту не абязан буди був. И не вам то карди. Хай чуе чима же бот ту дур, то дара не дрог ди. Мен не храм дорам. Ама алу араб, אכן באמת הייתי צריך ללוות לך הרבה כדי שיהיו מעשי חסד שלנו, כפה תורי, עוד מעשי חסד אלת או מקרב. אך שחששתי שאם בעל הכנסייה יראה אותנו, צועדים קו רחוב, התנפל עליך והגיע בך על שתירחת את הרב העיר. לכן החלטתי שמותר ויפרד ממך קודם. מה נקרם תנקי, אגב חוזית בעל הבית מת, דגור למש נוסר. ומדי כאילו תום מקסימום כתבי ברוסים חוזרות שקלת המקפון די. מנה מחוזם כאילו תהיה רגע, כנראה מה גורי, מונדה גורי, אתה מכיר תום יגום גם נשמי. טוב, יהיו ניהודו נפלג'ים. דה. ועד כמה גדולה עבד הבריאות של אותו צדיק, שלא רק שלא חס על כבודו למען וזולת, אלא חס יותר שלא יפגע באותו יהודי. אני מקבל את זה שחודם יקרה עשתם. זה? خدا چه یه کرد؟ بفته که اوی زانه کشه؟ دکه ما ابراهیم ندارم دارم که توی خدا نکه او امده تیه؟ نه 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 این کلام بکره بطای خدا هم باید هم خیلی به این درگاه رسیدم به اگر من میخوام که باید من بخوام به کار کنم باید نقصه باید را بوته ها آنجا براه بلونی از سال تشید؟ بخلصه براوی اپراوی اونی عبازم دستگاهدی با زیست او روگ نم او روگ خفزه چطو بیدون کی؟ نه کی خلفه، کجیز نه از خلفه منم خود با پروم شما چطور بار شما چه خلفه گرفته تایی با خود دواشی میشه از شما خود بازار بید من باید برام شما دو خلفی دو دو که برام چه خلفه گرفته اپنی تر بگو همین یاد گیر توی هم نسکور کن بود داشه خلفه هم بوده کی داشه همی کار کرکتیم باره من شما پرستوی لودی یو با آدم دیگه به عذاب هست با با یاردم کنی چرا که با اونه رحم خوری به دل رحم خوری به اکل رحم خوری هم خیلی باید ما را خوری اولی از اگلاس زوان کنفوتی با اول دیدی تو چاکه و بعض میدی چون او داده زده سوچه بخلاش شکی نباشه شکی نباشه شکی نباشه اوشه معلومی مرده کسی من لح شکی نباشه من باید یک سه نمونم برو میبا میره بخلن نه به نقجا و میره دو خود خود سر دیگاه خود Il torna a dire